עכשיו נצרוב בצל, נוסף קונפי בצל עבור הנפניקיות. כן, הרבה שמן ברור. נצרוב פטריות. בלי בצל, בלי שום, בלי כלום. רק עם טיבול. נתחן את הבשר, את כל התכולה לקניביות שלי. אני תמיד אומר שהרשת והלהב שלי עשויים מפלדה, לא נירוסקה, לא פח. יש לנו נטייה להחליד, ולכן מה שאני עושה כל פעם שאני רוצה לתחול משהו, אני פשוט מכניס כמה חתיכות של תפוח אדמה. ומנקה את הנקבים. תפוח אדמה אחד נושא את העבודה כדי להתחקה. כל הנקבים מנוקים. עכשיו זה הולך לשטיפה. מה אנחנו תאכלים? יש לי פה קבנוס, ספייסי? כן, מקובל בעולם, שמכינים נחניק. כל אחד לפי טעמו, מוסיפים בשרים מרושלים, מוסיפים חזיר, מוסיפים, ומוסיפים גם נחניק כזה. זה מה שיש אצלנו במדינה. יוצא אף אחד לא יודע מה זה. טוב, מה שאני מכניס עכשיו זה הבשר של הכנפיים ואת השריר. תענו. שומעים? בטח. לא מזיז למכונה הזאת. למנוע, לא למתחילה. עוד מעדן וחתיכות של שומן עבד. לא השומן עצמו, אלא חתיכות בשר שצמודות ל... הן בשרניות אבל מאוד שמנות. כמובן שיש פה גם שומן. חשבתם שהמוזרות נסתיימה? לא. טופו. במקום תפוח אדמה או חומר אחר המלאני. טופו. למה לא? נפלא. ביריקות.
בשר לנקות. פלומבו, הופה, לפטריות. יפה. למה? אחלה טעם. את האלכוהול, לשנות את הטעם. מלח נדיע. פלפל שחור. ונשים מאוד אוהבות אורגן. וזהו. טוב, הגיע הזמן לערבב את הכל יחד, לטבל. ונעשה קציצונת, לבדוק טעמים, ושלא ניפול אחר כך עם כל המסה. שתהיה בחסר טיבול או בעודף טיבול. טוב, עלי תימין, קצת אורגנו, קצת יותר בזיליקום, גם בצד סגול ושום רס לחנות שלי. תתי שלי. מעט. מעט מלח שם. הנקניק שהוספתי, הקבנוס, הוא בעל מליחות גבוהה. ונוסיף קצת ככה ברביקיו ועוטף וורצ'סטר שייר. מקווה שאני לא בכיוון ההתאבדות. כן, כן, שמתי את שלי, נכון. תמיד יש לך לחם. ולסיום, אתם לא שומעים את המתכון, אני בעצמי לא יודע מה אני עושה. ככה, כפית קדושה של חרדל דיג'ון, תרגירים. יאללה. פטנט. טוב, כמו שאמרתי, צריך לעשות דוגמית שלא נתקשל. אני גנוב מעט שמן מקונפייה בצל.
את הקיצונת. יהיה הזמן לבדוק את יצירת המופת. אולי. מרגישים את הקבנוס, וזה בסדר גמור, אבל כמובן יש עוד טעמים שונים, נהדרים. עשו לי נהדר. נו תתאפס האתיות. נקלע את המצלמה הזאת. אוקיי. הגיע הזמן לעשות נקניקיות. הגיע הזמן לעשות נקניקיות. עכשיו נעסוק באילתור. כך. יפה. עוד מוט אחד לתוך השרוול. עכשיו, לטוף מנהלו נצמד. הסיבה היא שלא רציתי לקנות את הקישקה שאני לא יודע מאיפה שאבו אותה ולא את הסינתטי, לא בדקתי אבל אמרו לי שהוא פשוט מחריד. צריך לשלוף את זה. יפה. עכשיו אני יכול להתחיל למלא את הסינור. את זה נקשור יפה. עם חוט, לא עם גומיה. אחד, שתיים. זהו. עכשיו נתחיל למלא ונראה איפה אנחנו עומדים. לא צריך לקשור את זה, כי מה שאני רואה זה שיש פה אוויר ולא יצא החוצה. זהו, נחבר אותו. הנקניקייה שלי מלאה. עכשיו מה שאני צריך זה למשוך את השרוול. מי ממציא פטנטים כאלה? נקניקייה. יפה. יופי.
נקשור אותה פה. לצאת בניגוד למה שקרה קודם. אוקיי. בחנתי דרך טיפה שונה, עובדת יותר טוב, נעשה בדרך מעט שונה. ועוד חוט. זהו, קראי לכם נקניקיה למופת, מעולה. עכשיו לא צריך הדוק מדי, כי כשמבשלים ואחרי זה מתגנים זה מתנפח ואז יכול להיקרע. אנחנו לא רוצים שיקרע, גם אם זה היה סינתטי, זה לא חשוב. מוריד את הגומיה, מותח אחורה טיפה, ככה, צ'ק, הרי לכם, גובלה. בוא נראה אם השתפרתי. השתפרתי. אני מרוקן את הקצה, כיוון שזה מדוחף פנימה, אני לא רוצה שהוא יתמלא. במילוי נגיד את הפייה, זה נכנס לפה, ניילון נצמד, ארבעה סיבובים שיהיה ניילון חזק. מועד. אני יכול להיות מוהל. וזהו.
היצירה. מתיחה, כמו שמונה קרה, קיצור. הרי לכם נקניקיה למופת. 2.5 דקות. ניילון מיותר. ושוב, ריקום. וחוזר חלילה. טוב, תגיע הזמן לבשל את הנקניקיות, סיידר הגליל. שיתחמם. נקניקיות, אני מנקב אותן, על מנת שגם עדים יצאו החוצה, וגם שתיכנס פנימה הנוזל. חורים קטנטנים שלא יצא החומר החוצה. טוב, נשים פה עוד בקבוק אחד. אלו הנקניקיות, מתבשלות בסיידר הגליל. הן גם מקבלות טעם, גם מתקשחות, כי אחרי זה אני מוציא את המסג מהניילון ושם אותן בשמן זית לצריבה. תוך את הקצה, כדי שקל יהיה להוציא את לחלוץ את הנקניקיה החוצה. שמן זית, בצק קונפי, ושוקרות, מה שנקרא ביידיש נקניקיות. ניתן להם טעם עכשיו של קונפי בצל. זה מקליט מדהים פה. אחרי שיש ביבוע, יש ממש נמוכה, אנחנו רוצים להקנות טעמים ולא לשרוף אותם.
הכיסא. מקפיצים ככה. זהו. רוצים, מוסיפים עוד. לא מעמיסים יותר על המידה. ליד זה, טריות. משאירים מקום כי יש עוד משהו שצריך להניח, וזה הפתעת הערב, נקניקיות. אחת, שתיים, ומעט בצל קונפי עם השם. פישוט. עלים קטנים, או כמו שאנחנו קוראים לזה, פרחים של הבזיליקו. עלים קטנים, גדולים יותר. זהו. בבקשה. רגו, פסטה, פרפדל, פטריות, נקניקיות בית ותיאבון.